תמכו בחקלאות תוצרת כחול לבן. בשל המצב במדינה, מחירי המזון והירקות בפרט עלו בעשרות אחוזים. רשתות המזון העדיפו לתמוך בחקלאות מטורקיה ובמקומות אחרים מאשר בחקלאות הישראלית. דבר זה פוגע בחקלאים שלנו ובאדמה של ארצנו הקטנה. אנחנו כחברה מאוחדת צריכים להתנגד לכך ולא לקנות מרשתות השיווק. עלינו לקנות מהחקלאים עצמם ישירות, וכך גם לתמוך בהם וגם לקבל את היבוא בעלות זולה הרבה יותר. תראו את ההשוואה המטורפת שעשינו בין העיקר זנזורי לבין רשת שופרסל שאומרת שהיא בשיתוף עם החקלאים הישראליים. כרוב לבן בשופרסל 12 שקלים, אצל העיקר 10 שקלים. כרוב סגול בשופרסל 12.5 שקלים, אצל העיקר 7 שקלים. חסה בשופרסל 6 שקלים, אצל העיקר 3, ועוד אפילו יש מבצע של 4 ב-10. הצטרפו למאבק החקלאים, וכך נמנע את תופעת יוקר המחיה. יחד ננצח!